חילזון ורוח. כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר, והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה כמה, ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו, כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון, ורוח באה בססון, הביאה אמא מחול ומעט שערת חול, ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון, שממש בדיוק רצה לנוח, ובפעם אחרת לשחק עם הרוח. רוח באה בססון עם בלון ואפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמיכה. שבשבת מסתובבת חלש ומהר, חילזון עוצם עיניים בקונחייה מסתתר. הרוח שורקת שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר.